נמצאים בפתחה של תקופה מאוד מאוד מאתגרת. אנחנו יכולים לראות כולנו שהסייבר נכנס לחיינו בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית. כולנו נמצאים ברשת, מחזיקים מכשירים סלולריים, מחשבים, ועוד הרבה מאוד רכיבים שמתחברים לרשת האינטרנט. סייבר כבר איננו איזושהי נישה. סייבר הפך להיות בעצם הכל. אם 2020 עוד שנת הקורונה, 2021 תהיה שנת הסייבר. מנהל כיום חייב להיות היברידי. מנהל שיהיה מנהל של הדור של פעם, הוא מנהל שלא יצליח להתקדם מעבר למקום שבו הוא נמצא היום. אותה היברידיות אומרת שבעצם סייבר נמצא בכל מקום היום. אם אתה לא מבין בסייבר, מדבר סייבר, שורק את השפה, אין מצב שתהיה מנהל טוב. הסטודנטים יכירו את עולם הסייבר על בוריו, יקבלו את הכלים שיאפשרו להם להתמודד עם אירועי סייבר, לנהל אירועי סייבר, וכמובן להתכונן מבעוד מועד לאירועי סייבר. אנחנו מתחילים מרמת אפס. אנחנו אחד התארים היחידים שלא דורש ידע מוקדם, כי אנחנו בטוחים ביכולות של המרצים שלנו, שכולם מהטאפ-טיר של התעשייה בישראל. אנחנו מעניקים לסטודנטים שלנו קורס דירקטורים בהתמחות שלנו. בקרוב מאוד, כל דירקטוריון לפי דעתי ירצה מומחה סייבר, ולכן אנחנו בעצם מעניקים להם גם קורס דירקטורים עם הסמכה של גולת דירקטורים, אבל גם מעבר לזה אנחנו מעניקים להם את היכולת להיות דירקטורים בעלי התמחות, וכשהם יגשו לכל דירקטוריון כזה או אחר, היכולת שלהם להתקבל אליו תהיה טובה הרבה יותר. במהלך המסלול הסטודנטים מקבלים הרבה מאוד כלים, שהכלים האלה בעיקר מגיעים מהשטח. הם יקבלו את הכלים להתמודד עם אירועי סייבר, לנהל אירועי סייבר ולנתח מבחינה חקירתית אירועי סייבר שקרו בעבר. המסלול מיועד לבוגרי תואר ראשון שחפצים בתואר במנהל עסקים, אבל תואר במנהל עסקים מעט שונה. תואר שפותח להם בעצם עוד אפשרויות, פותח להם עוד דלתו, גם להשתלב בתעשייה מצד אחד, אבל גם להצליח ולהעמיק במקום שבו הם נמצאים. התחום הזה רלוונטי לכולם. ובסופו של דבר, אנחנו פונים לכל אותם סטודנטים ומציעים להם קפיצה למחר, למנהל ההיברידי, מכיוון שעוד שנה וחצי לא יהיה מנהלים אחרים.